אז מה הם שלושת הסודות שהמאלפים לעולם לא יגידו לכם בשביל לייצר את הכלב הרגוע והחמוד הזה שאתם רואים אותו מטייל בחוץ ליד הבעלים, הולך בצורה הכי נונשנלית שיכולה להיות, בזמן שאתם נלחמים עם הכלב שמושך ימינה, שמאלה ומפוצץ באנרגיה? בואו נצלול ביחד ונבין איך גם אנחנו יכולים לייצר את הקשר הזה עם הכלבים שלנו ולהפוך את הטיולים שלנו לסופר נעימים ורגועים לשתי הצדדים. שנייה לפני שאנחנו נכנסים, מי שעדיין לא עוקב, תתחילו לעקוב בשביל להישאר מעודכנים ולקבל את כל התכנים לשלל בעיות ההתנהגות. כל יום רביעי יוצא סרטון חדש, ובואו נבין ביחד מאיפה מתחילים ואיך אנחנו בונים את זה. אז הכלל הראשון שאני רוצה שינחה אותנו לאורך כל הפרק הזה, זה שחשוב שנבין שאיך שהכלב שלנו התנהג לפני שאנחנו הולכים לצאת לטיול, זה הולך לנבות לנו בצורה מאוד מאוד יפה, איך ההתנהגות שלו תהיה במהלך הטיול. למה הכוונה? אני רוצה שתחשבו על זה שנייה. איך רמת האנרגיה של הכלב לפני שבכלל יצאנו מהבית משפיעה על הכלב שלנו ברגע שאנחנו בחוץ? מה זה אומר? אם הכלב שלי עכשיו בטרפת לפני שיצאנו והוא בוא נצא, בוא נצא, בוא נצא, בוא נצא, הרי איך זה משתקף? מהשנייה שאנחנו פותחים את הדלת הוא מתחיל למשוך, נכון? במדרגות הוא בטרפת, אם אנחנו גרים בבניין של קומות. אנחנו יוצאים החוצה, הדבר הראשון שהוא מתחיל לעשות זה ימינה, שמאלה, ישר, לאן אני הולך? זאת אומרת, ברגע שהעלינו לו את רמת האנרגיה הזאת, תחשבו על כמו צעצוע שהפעלנו לו תקפיץ ושחררנו אותו החוצה. אז בשביל שהטיול שלנו יהיה יותר רגוע מההתחלה, ויהיה לנו הרבה יותר קל לנתב את כל הדברים שקורים בחוץ, מאוד מאוד חשוב שנתחיל את הטיול בדרך שהיא כמה שיותר רגועה. כי ככל שהכלב שלנו יצא יותר רגוע לטיול, זה אומר שבחוץ רמת האנרגיה שלו תהיה יותר נמוכה. שזה מראש אומר שהוא פחות בטרפת. אז מה אנחנו יכולים לעשות בשביל שזה יעבוד? קודם כל, לפני שאנחנו יוצאים מטיול, בלי הטקס של ישר שמים לו את הרצועה והוא מתחיל להתחרפן, אולי נעבוד סתם קצת על משמעת, לעשות לו קצת פריקת אנרגיה מנטלית. יכול להיות שנעבוד קצת על טריקים לפני שאנחנו יוצאים לטיול. יכול להיות שנעשה קצת ערכה, למשל נחביא דברים בבית, ונבקש מהכלב שלנו לחפש את זה תוך כדי זה שהוא מפעיל את האף, כי עוד פעם, לפני שאני פורקת אותו פיזית, אני רוצה טיפה לפרוק אותו מנטלית. אז עשינו את השלב הזה, מה אני רוצה לעשות בשלב הבא? בשלב הבא, הרי מתי עוד פעם עולה האנרגיה? בשנייה שאני שמה את הרצועה, נכון? זה קסם. כי מה הכלבים שלנו יודעים? רצועה שווה טיול. אז כל פעם שאני רואה רצועה, מה אני מתחיל לעשות? אני עולה ברמות האנרגיה, ואני מתחיל להיות בטרפת, נכון? ואז לא משנה מה עשינו קודם, ברגע שהוצאנו את הרצועה, עוד פעם, הופ, כמו קפיץ, הכלב שלנו נהיה מאוד מאוד אנרגטי. אז פה אני רוצה לעשות כמה דברים. קודם כל, אולי אני רוצה בכלל לתרגל שאנחנו שמים לכלב שלנו רצועה בבית, לא רק שאנחנו יוצאים לטיול, שבעצם נשבור טיפה את הקשר בין רצועה מנבט טיול, כי יכולים להיות הרבה דברים אחרים שמנבים טיול, וגם אם הרצועה ממשיכה לנבט טיול, הוא עדיין טיפה יותר רגוע כשאנחנו שמים את זה. עכשיו גם שמנו רצועה, הכלב שלנו עדיין בשגעת, אין בעיה, נחכה טיפה עם הרצועה, עד שהכלב יירגע. אנחנו יכולים לבקש ממנו למשל גם כל מיני דברים כמו שב, או אולי לנסות קצת למקום, או ארצה, או לעשות פקודות שהן טיפה מורידות את רמת האנרגיה, ואז ברגע שנראה שהכלב שלנו יותר רגוע, אז אנחנו נצא לטיול. עכשיו, מה לאט לאט יתחיל לקרות? שהכלב שלנו יתחיל ללמוד שרוגע שווה יציאה מהבית. עכשיו, מה אמרנו שהכלל שמנחה אותנו? איך שיצאנו, נכון? זאת ההתנהגות שנקבל בחוץ. אז אם מראש יצאנו שהכלב שלנו הרבה הרבה יותר רגוע, מה נצפה שיקרה בטיול? שהוא יהיה הרבה הרבה יותר רגוע, נכון? כי בעצם אנחנו יוצאים כשהוא לא פצצת אנרגיה מתקתקת. וזה משהו שברגע שתנסו אותו, אתם תראו איך בעצם כל הבעיות התנהגות שאני שמה בגרשיים, מתחילות סוג של להתמתן. עכשיו, אני לא אומרת שזה יפתור לכם בצורת קסם הכל, אבל אתם בוודאות תראו שיפור שהוא הרבה יותר גדול, ויהיה לכם גם הרבה יותר נוח לקבל את הפוקוס של הכלב שלכם בחוץ, וזה משהו שממש ממש חשוב שנשים לב אליו. הדבר הבא שאני רוצה שנדבר עליו, כבר יצאנו החוצה, ויכול להיות ששחררנו את הכלב שלנו בגינת כלבים, כי אנחנו רוצים לפרוק לו אנרגיה. יכול להיות שהוא ישתחרר לנו מהרצועה, כי מקודם הוא היה מפוצץ באנרגיה. יכול להיות שסתם הלכנו למשל לטיול בשדות, או שנסענו לאיזשהו טיול, ואנחנו רוצים לשחרר את הכלב שלנו, והכלב שלנו לא מקשיב, בורח, אוקיי? מכל סיטואציה שהיא.
בין אם אנחנו שחררנו אותו מרצון, או אם הוא השתחרר לנו בטעות. מה אנחנו עושים במצב של הקרייסס הזה, ואיך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת. אז גם פה אני רוצה שנחזור למה שאמרנו קודם, הכל מתחיל בבית. חברים, בעיקר אם יש לכם פה גורים, אוקיי? שזה משהו שקורה הרבה, וגם כלבים בוגרים, מה המשחק שהרבה פעמים אני רואה שהלקוחות שלי עושים, ומאוד אוהבים לעשות? לרדוף אחרי הכלב שלנו בבית. מכירים את זה? אם מישהו מכם עושה את זה, אשמח ללייק, ושתכתבו לי בתגובות, האם אתם משחקים ככה עם הכלב, שבעצם למשל הוא לוקח צעצוע, ואתם רצים אחריו בבית. או למשל אתם רוצים תשומת לב, או אפילו לפני טיול, מתחילים לרוץ אחריו אחרי הרצועה, הכלב בטרפת, והוא בורח, משחקים תופסת, אתם רצים אחריו. אממה, מה קורה כשעושים את המשחק החמוד הזה בבית, שזה ממש כיף, נכון? לרדוף אחרי הכלב, גם הכלב נהנה, כי הכלב בורח, ואיזה כיף, אנחנו פורקים לו אנרגיה פיזית בבית. מה אנחנו אבל לא לוקחים בחשבון? שעכשיו אם יצאנו החוצה, ואני צריכה שהוא יבוא אליי, כי קראתי לו, כי הוא ברח, כי הגיע הזמן ללכת הביתה, כי מיליון ואחת סיבות שיכולות להיות, והכלב שלי לא מגיע אליי, מה אני אתחיל לעשות? אני רוצה ללכת לכיוון של הכלב, נכון? כי צריך לקחת את הכלב. מה נדלק אצל הכלב שלי בראש? משחקים, איזה יופי, אני מתחיל לברוח. ואז מה אנחנו מקבלים? אני רודפת אחרי הכלב, מתעצבנת, אליי, הכלב בורח. אני רודפת אחריו, ומבחינת הכלב זה משחק, כי מה זה משנה אם אנחנו עושים את זה בבית, או שאנחנו עושים את זה עכשיו בגינת כלבים, או בשטח פתוח, או אם במקרה הוא השתחרר לי מהרצועה, המשחק נשאר אותו משחק. אז אם אתם מכירים את זה שוב, או שיצא לכם לראות בגינת כלבים את התופסת הזאת, תעשו לייק, כאות הזדהות. ומה שאנחנו נרצה לעשות במקרה הזה, קודם כל אם יש את המשחק הזה בבית, נגמר, חברים, נגמר. אין יותר תופסת. במשחקים שאתם משחקים, אתם רוצים שהכלב יבוא אליכם, אוקיי? כשאני משחקת עם קאיה, סנסה או פיפה, אני לא רוצה לרדוף אחריהם במשחק הזה, אלא להפך, אני רוצה שהם יבואו אליי. זה בא לידי ביטוי בכל דבר. אתם רוצים שאני אזרק לכם כדור? תביאו את הכדור אליי, ואני אזרוק לכם אותו. אני לא ארדוף אחריכם כשהכדור נמצא בפה, בשביל לזרוק לכם אותו עוד פעם. אוקיי? זאת אומרת, תחשבו שגם נגיד שאנחנו בונים את העניין של המסירות, אני תמיד עובדת על זה שבעצם הכלבות שלי יחזירו את זה אליי, ואז המשחק ממשיך. אז הכיף ממשיך, אבל שוב, אני תמיד רוצה שהם יגיעו לכיוון שלי ולא הפוך בשום שלב. עכשיו, אחרי שהפסקנו את העניין הזה והבנו שאנחנו לא רוטפים יותר אחרי הכלב שלנו בבית, כי זה מה שיקרה לנו גם בחוץ, הדבר השני שאני רוצה לעשות, אם הכלב שלנו ברח או לא מקשיב לנו, זה לעלות ברמות האנרגיה. מה זה אומר הרי? למה בדרך כלל הכלב לא חוזר אליי? למי שיש רעיון, אני אשמח אם תכתבו לי בתגובות, למה אתם חושבים שהכלב לא חוזר? כי יש גירויים שהם יותר מעניינים מהסביבה, אופציה ראשונה. כי כמו שאמרנו קודם, הוא משחק. כי עכשיו הוא מוצא משהו שהוא מעדיף לעשות. או כי כל התשובות נכונות. אז אחרי שכתבתם את זה, אני מתארת לעצמי שלאט לאט אתם מתחילים להבין שכל התשובות נכונות. זאת אומרת, יש משהו שנמצא בסביבה, נכון? בין אם זה כלב אחר, בין אם זה חתול, בין אם זה ריח, בין אם זה משהו שהם ראו, אבל יש משהו שהוא כרגע יותר מעניין ממני, נכון? זאת אומרת, משהו מונע מהכלב שלי, במקום לבוא אליי כשאני קוראת לו, לרוץ לגירוי הזה שהוא יותר מעניין. זאת אומרת, זה משהו שהוא הרבה יותר שווה לצורך העניין לכלב שלי, מאשר לחזור אליי. אז איך אני יכולה להתחיל לפתור את הדבר הזה? לעלות ברמות האנרגיה ובתזוזה שלי, כי תחשבו שאני רוצה להפוך להיות הפוקוס של מה שמעניין את הכלב שלי, ולא הגירויים בסביבה, כי תחשבו שאם אני עומדת בצורה הזאת של אליי, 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 אני לא מעניינת, אוקיי? ואם לא עבדנו על פקודה של אליי, וזה לא בנוי אצלנו בצורה שהיא מושרשת, ואם אתם רוצים ללמוד איך לעשות את זה מושרש, יש קישור לקורס של היסודות לאילוף שעובד, שאנחנו נכנסים לקרביים של הסודות של המאלפים, של איך בונים את הדברים האלה, אחת ולתמיד בעזרת קורס דיגיטלי, ולא אלפי שקלים על מאלפים. אבל תחשבו שאחרי שהשרשתי את האליי, אני רוצה להיות מלאה באנרגיות, כמו שאמרנו קודם, בשביל שהכלב יעדיף אותי משאר הגירויים שנמצאים בחוץ. ואם גם זה לא עובד, או שעובד חלקית, וניסינו הכל, מה האינסטינקט הראשון שאני עושה כשהכלב שלי בורח? אני רוצה שתכתבו לי גם את זה בתגובות. זה לרוץ אליו או לרוץ ממנו? מה אתם חושבים? אני אשמח אם נעשה פה הצבעה ותעשו גם לייקים אחד לשני של מה אתם חושבים שקורה יותר.
מה שבדרך כלל קורה זה כשהכלב שלי בורח, בצורה דיפולטיבית, האינסטינקט שלי זה להתחיל לרדוף אחריו, נכון? כי בעצם אני לא יודעת לאן הוא הולך, אבל כמו שאמרנו קודם, אם למשל מבחינת הכלב שלי זה הופך להיות למשחק, אנחנו חוזרים לאותו עניין של תופסת, נכון? ואז מתחילה להיות הבעיה. עכשיו, אם הכלב שלי למד שכל הזמן צריך לבוא אליי, כי זה גם מה שאנחנו עושים בבית, וזה גם איך שאנחנו משחקים, ולמשל, העניין של האכלות שאנחנו נכנסים בסרטון של האכלות, של מי שרוצה יכול לראות אחרי זה, אנחנו נצרף אותו בסוף של מה החשיבות של להכיל בצורה נכונה את הכלבים שלנו. אבל תחשבו שאם אני מתחילה לרוץ בכיוון ההפוך, אוטומטית עם הכלב שלי ברח, הוא שנייה, מה קורה? למה אתה אני הולכת לכיוון השני? ואז זה יגרום לכלב שלי לעצור, ולהתחיל לרוץ לכיוון שלי. חברים, אני יודעת שזה נגד ההיגיון הבריא, וכשהכלב שלכם מתחיל לברוח, הדבר הראשון שאתם רוצים לעשות זה לרוץ אחריו, אבל תשמחו עליי, ואם זה עבד למישהו, תעשו לייק למי שניסה את זה וראה שזה עבד, תתחילו לרוץ לכיוון הנגדי, תוך כדי זה שאתם עולים ברמת האנרגיה, ואתם תראו איך מהר מאוד הכלב יעשה, רגע, איפה אימא, איפה טניה, לאן צריך להגיע? ויתחיל לרוץ לכיוון שלכם. אז חיסינו את העניין שקשור לאיך אנחנו מורידים את רמות האנרגיה לפני הטיול, נכון? כי זה סופר סופר חשוב לנו, בשביל שהכלב יהיה יותר רגוע בטיול ויותר קשוב. דיברנו על מה אנחנו עושים עם הכלב שלנו בורח, והדבר השלישי שהוא לדעתי הכי חשוב, זה לדעת איך לחזק נכון. מה זה אומר, חברים? הרבה מאוד פעמים אנחנו חושבים שאנחנו מחזקים התנהגות שאנחנו רוצים, אבל בגדול אנחנו עושים בדיוק את ההפך, ומפתחים כל מיני בעיות התנהגות בלי לדעת בכלל שאנחנו עושים את זה. הדבר הראשון שהוא אחד הנפוצים זה לעבוד בצורה של שוחד. חברים, יש הבדל ענק בין לתגמל על התנהגות רצויה לבין להוביל את הכלב שלנו למצב של שוחד. אני רוצה שנחזור עוד פעם לעניין של אליי, כי זו דוגמה קלאסית ונדבר על זה. למשל, אם היינו עכשיו בגינת כלבים ושחררתי את קאיה או סנסה או פיפה, אחת מהכלבות שלי לרוץ בגינת כלבים, והן לא חוזרות אליי, אני עושה אליי פעם אחת, עושה אליי פעם שנייה, לא חוזרות, מה אני עושה? הופ, מוציאה מהפאוט שלי חטיף. עכשיו, מה הכלבות שלי לומדות? תחשבו על זה שנייה. למה שהם יחזרו אליי קודם, אם בסוף טניה תוציא חטיף, נכון? כי היא תתייאש ואנחנו צריכים לחזור, ואז ברגע שהיא תוציא חטיף, אנחנו נבוא אליה. אז מה אני בעצם חושבת שאני עושה? אני חושבת שאני בונה אליי, נכון? מה הכלבות שלי לומדות? שאנחנו לא נבוא עד שטניה תוציא חטיף, ואז אנחנו נבוא רק כשיש חטיף. אז איך אנחנו נרצה לפתור את העניין הזה ולא לעבוד בצורה של שוחד? זה למשל כשאנחנו בונים את האליי בהתחלה, אנחנו עובדים עם רצועה ארוכה. ביקשתי אליי פעם אחת, הכלבות שלי לא הגיעו, אני מחזירה אותם עם הרצועה, אוקיי? בלי שום חטיף. ביקשתי אליי והם התחילו לרוץ לכיוון שלי בלי שהראיתי להם את החטיף, וזה ההבדל. זאת אומרת, לא הוצאתי קודם את החטיף, קודם אמרתי את המילה אליי, ואם הכלבה שלי התחילה לרוץ לכיוון שלי, אז אני אביא לה את החטיף. אתם מבינים את ההבדל הדק בין שוחד לחיזוק של התנהגות? זאת אומרת, אני לא אראה את החטיף לפני שהכלבה שלי הגיעה, אני אראה את החטיף רק אחרי שהכלבה שלי הגיעה, וככה בעצם אני מחזקת את הכלבה שלי על אותו החטיף שאמרנו קודם. הדבר הנוסף שמאוד מאוד חשוב שנשים לב, כמו שדיברנו גם בעניין של הבריחה, למה כלבים בורחים או למה כלבים לא מקשיבים לנו? כי יש דברים יותר מעניינים, נכון? יש חיזוקים מהסביבה שהכלבות שלי מעדיפות מאשר להיות איתי לצורך העניין. או למשל, אם אחת מהכלבות שלי רגישות לתנועה והן מתפרצות על קורקינטים ואופניים, החיזוק שלהם זה לנסות לרדוף אחרי הדבר הזה שזז, נכון? הסביבה מחזקת אותם, כי הופ, הנה עוד רוכב אופניים, והופ, הנה חתול, והם רצים, והכל מאוד מאוד אנרגטי ומאוד מאוד זז. אז איך אנחנו יכולים להילחם בזה? חוץ מלעלות ברמת האנרגיה, זה כמובן גם להציע דברים אלטרנטיביים. למה הכוונה? תחשבו שאם למשל קאיה ממש ריאקטיבית לחתולים, והיא רוצה לרדוף אחרי חתול, אז אם אנחנו נלמד אותה שחתול זה לא, אבל תראי איזה יופי, אני מוציאה צעצוע, וצעצוע זה כן, והוא זז, וזה יש פה מלא אנרגיות, אז ניתבתי את מה שאני יודעת שהיא רוצה, את היצר שלה לרדוף, אוקיי? יצר הצייד אחרי תנועה, ואם חתול זה לא, ניתבתי את זה לצעצוע שהוא כן.
וזה משהו שמאוד מאוד חשוב שנשים לב. הדבר הנוסף שהרבה מאוד פעמים אנחנו עושים זה לחזק התנהגויות בעייתיות. למה הכוונה בחיזוק התנהגויות בעייתיות? גם פה הרבה פעמים אנחנו עושים את זה כי אנחנו מתייאשים. אותו השוחד שדיברנו קודם, זה דוגמה מעולה לאיך אנחנו יכולים לחזק התנהגות בעייתית. כי הרי מה קורה? כמו שאמרנו קודם, אני קודם כל מבקשת אליי, הכלבה שלי לא חוזרת אליי, אני מוציאה חטיף, היא באה אליי בעקבות השוחד, מה חיזקתי פה? חיזקתי את אני לא אקשיב לטניה עד שטניה לא תוציא חטיף, ובסוף טניה תוציא חטיף, ואז אני אבוא אליה. אז בשביל למנוע את החיזוקים האלה, ובשביל לגרום לכלבים שלנו כל הזמן לבוא אלינו, מאוד מאוד חשוב, כמו שאמרנו קודם, לבנות את התבנית של הכלב חוזר אליי. ובשביל לעשות את זה מהשורש, אני רוצה שתראו את הסרטון של איך מאכילים נכון, כי אנחנו נכנסים לעומק של להבין מה החשיבות של האכלות, וניפגש שמה.